מה זה הפרצוף הזה שאתה לובש? בסדר. יופי. לא יודע, יש איזה בלגן קטן עם קאופמן, מהגלריה. איזה בלגן. מתי זאת הארוחה שלך? לא, אין בסוף תערוכה. מה? למה אין תערוכה? כי החלטתי שאני עוזב את זה. כל העניין של הציור. מעניין, למה שתחליט כזה דבר? ככה החלטתי. גם ליבי העדיפה ככה. נו, אז אם החלטת מה יש להתלבט. פתאום מתקשר לה איזה טיפוס. הוא אומר שהוא העורך דין של קאופמן. הוא רוצה לתבוע אותי. על מה? על זה שביטלתי את התערוכה אחרי שכבר קיבלתי חלק מהכסף של הפרס וכל זה. הוא לא נראה לי יהודי שנעים להתקוטט איתו, הקויפמן הזה. קאופמן. תקשיב לי טוב, כי תלך אליו עכשיו. תסביר לו שאתה קצת מבולבל. תבקש ממנו יפה סליחה. ותגיד לו שיעשה את התערוכה, הכל כמתוכנן. מה זאת אומרת? רגע, תקשיב לי עד הסוף. תעשה את התערוכה, הכל, רק שלא יהיה בשם שלך. תמציא איזה שם אחר. ככה הוא לא יפסיד שום דבר, וגם אתה לא תפסיד. לא, זה לא שייך, אבא. למה לא שייך? תסיים מה שהתחלת. גם מי יודע כמה כסף תרוויח מזה. אני לא יכול. אני הבטחתי לליבי שאני לא מתעסק בזה יותר. בסדר, אז הבטחת. אתה חושב שאני סיפרתי לאמא שלך על כל שטות שעשית? לא הכל צריך לספר כמו ילד קטן.